שלום וברכה לכל חיילינו ובוגרינו היקרים, כולם, ברוכים יהיו באשר אתם. השבת אנחנו בעזרת השם מסיימים את חומש במדבר, בפרשת מטות מסעי, שתי פרשות ככה ארוכות ומשמעותיות, עם נושאים רבים ומגוונים, וככה אולי בשתי נקודות מרכזיות בעיניי שמסיימות את חומש במדבר ומלמדות אותנו משהו על על המהות של התקופה הזאת, התקופה המיוחדת הזאת של המדבר. 40 שנה עקות בדור, 40 שנה של הליכה במדבר, שעד היום מלמדת אותנו כל כך הרבה. אז פעם אחת, זה אולי ככה בפשט הפסוקים, כשהתורה מתארת את כל המזאת, ויסו ויחנו, תיאום מפורט של התורה, שאולי לכאורה היה מיותר, אנחנו יודעים איפה הם היו ואפשר להלעל בפסוקים ולראות איפה היו בדיוק כל התחנות, אבל התורה כנראה רואה לנכון את החשיבות ואת הצורך שוב לתאר את הכל ולתת לנו איזושהי תמונה מלאה של כל המסעות, כן, אקט של סיום של ההליכה במדבר. אבל נקודה נוספת ואולי משמעותית יותר בהקשר הזה של סיום התקופה הזאת, זו מלחמת מדיין. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו להילחם במדיין ולסיים איתם את החוב שיש לנו כלפם. ואיזה חוב יש לנו כלפם? הרי המדיינים לא לחמו נגדנו, לא היה לנו אותם איזשהו דוץ, איזשהו קרב שאנחנו עדיין חייבים. המפגש עם המדיינים היה מפגש קשה, נוקב. המדיינים החטיאו אותנו, הפילו אותנו בחטא קשה מאוד של, עבודה זרה. וזה בעצם היה המפגש עם המדיינים. למה להילחם עם המדיינים? מה הסיפור? מה העניין? הקדוש ברוך הוא רואה לנכון ורוצה שאנחנו, נגיד את זה במילים שלנו, רוצה שנחזיר לעצמנו את כבודנו האבוד. כן, עם ישראל שירד שם לשפל המדרגה עם מדיין, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחזיר לעצמנו את גאוותנו הלאומית, נחזיר לעצמנו את המקום הפנימי והעמוק והטהור שלנו בתור האומה הישראלית. הוא מבקש ממשה לנקום את נקמת מדיין. אבל הוא לא רק מבקש לנקום את נקמת מדיין, הוא גם מבקש ממשה רבנו ואומר לו, דע לך, זאת תהיה המשימה האחרונה שלך. ומשה רבנו היה יכול לומר לעצמו, טוב, אם זאת המשימה האחרונה שלי, אז אני אמשוך את הזמן, ויתרגל המלחמה, ככה בנחת, ויתן לזמן ככה לעבור, ואני אזכה לעוד זמן יחד עם עם ישראל לפני שאני מסיים את תפקידי. כך אולי הייתה עלולה להיות מחשבתו של משה. אבל משה רבנו כמובן, מחשבתו לא הייתה מחשבה פשוטה שלנו כאחד העם, ולא כמנהיג כזה שרק חושב על טובותיו האישיות ועל הצלחותיו הפרטיות. משה רבנו כמו תמיד חושב על כלל ישראל, חושב על האומה, חושב על טובתם של ישראל. שם הוא שם את עיניו, וזאת הייתה מטרתו, ועל זה הוא חושב. וכך מבאר השפת אמת. משה רבנו ישר ניגש למשימה, ישר מארגן את החיילים, ישר מארגן את המשימות, נותן פקודות להמשך, אומר גם בדיוק מה יהיה עם כל השלל שיגיע ממדיין, שגם זה עוד סוגיה מעניינת. וישר יוצא לקרב ולמלחמה. משה רבנו לא מבזבז זמן, והוא יודע שפה נגמרת השליחות שלו. זו אולי גדלותו של משה רבנו, שחושב כלל וחושב על טובתם של ישראל. וכמו שאמרנו בתחילה, אולי זה איזשהו סמל לתקופת המדבר. כן? משה רבנו שהולך איתנו בכל הדור, בכל התקופה הזאת, בכל אותם 40 שנה, ומשאיר לנו איזשהו פרק חשוב וענק ועמוק, בתפקידו של מנהיג בישראל, שמוסר את נפשו והולך עם עם ישראל בכל התלאות של המדבר, ברגעי השיא והשמחה וגם ברגעים הקשים והמורכבים, וכך גם הוא מסיים את תפקידו. התפקיד של משה רבנו מסתיים כאן במדבר, במקום של מלחמה, יחד עם מקום של והבנה של טובתם של ישראל ושלמותם של ישראל, וכך משה רבנו רוצה לסיים את תפקידו, שהוא משאיר מאחוריו את עם ישראל במקום גבוה ומשמעותי. שבת שלום ומבורך.